לכם בית ספר, אני אזרח שלא שומר כאן על הסדר, לא מנהל אבל קובע את החוקים, שהצלצול מגיע כולם מתחרפנים. לא מורה אבל עושה לכם בית ספר, אני אזרח שלא שומר כאן על הסדר, לא מנהל אבל קובע את החוקים, שהצלצול מגיע כולם מתחרפנים. עכשיו להקשיב, לא מורה מחליף באתי להעיף 60 על הבייס, אתה מרגיש זה מטריף. סגרתי את הבית ספר, מביא דיבור חריף, כולם טוחנים, אני ביום מקוצר, אני מקושר עם קשרים בשיער, אני מסודר ואתה שומר על הסדר, לא עשית שיעורים אתה לא מוכן, סוחף עדר, עולה על כל תדר, זו רק ההתחלה, טריילר, הייטר, מרים את הפיידר, החום עולה בחדר, החומר לא נלמד, הוא לא כתוב בספר, הכל בסדר, אני מחושב, מגיל 6 בהפסקה עד עכשיו, אומר את העלה למנהל, אומר לבא, יום אני המנהל, אז הם כולן עולות אליי.